שלום חברים, סרטון קצר יחסית פה, אני רק רוצה להגיד בסרטון הזה קודם כל תודה, תודה לכם. אנחנו עובדים מאוד קשה על הערוץ, שאני אומר אנחנו, כמו שאתם יודעים, קופטר דיל זה אני, אבל זה גם דניאל שבונה את האתר, וזה גם ניצן שעוזרת לנו עם כל מיני דברים פה ושם שקשורים לתכנים שאנחנו מפיצים ולפייסבוק, ואני רוצה להגיד תודה לכל מי שלוחץ לייק, הכפתור הלייק הזה על הסרטונים שלנו, זה מה שעוזר לנו לייצר עוד סרטונים עבורכם. אז מי שלא מכיר את הכפתור הזה, מי שלא יודע, על כל סרטון יוטיוב יש פה למטה הכפתור של thumbs up, של לייק, ואני אישית מודה לכם ולכל האנשים שלפעמים אפילו לא רואים את הסרטון, אבל נכנסים ולוחצים על הכפתור הזה, זה עוזר לנו רגע להגיע ליותר אנשים, ובאמת אני רוצה מכל הלב להודות לכם. אני רואה עשרות אנשים לוחצים לנו על כפתור הלייק, על סרטונים שאנחנו מוציאים, ובגלל זה אני רוצה להקדיש לכם רגע את הסרטון הזה שלי אומר תודה. הכפתור הזה והלחיצה על הכפתור הזה, זו הסיבה לזה שאנחנו ממשיכים לגדול, ממשיכים לעשות לכם עוד סרטונים ועוד סיקורים ולהראות לכם דברים מגניבים. תודה רבה לכם שאתם צופים בסרטונים האלו, וכמובן שאתם לוחצים על הכפתור לייק. מי שרוצה לתרום יותר לערוץ, והיו כמה אנשים ששאלו אותי, כל מה שאתם צריכים לעשות זה לעבור דרך הכישורים שלנו, שתמיד נמצאים בתיאור של הסרטון. אם אתם מבצעים קנייה בגירבסט או באתר אחר, זה למעשה מתגמל אותנו, כמו שאתם כבר יודעים, כי אמרתי את זה בסרטונים אחרים, ואז אנחנו יכולים כלכלית להסיק פה את דניאל שיבנה לנו את האתר, או שאני ימשיך לרכוש דברים כדי שנוכל לשפר את איכות הסרטונים. אז אלו שני הדברים, תודה רבה לכל מי שעושה לייקים על הסרטונים שלנו. אתם הסיבה לזה שהערוץ הזה מצליח, אתם הסיבה לזה שיש לנו כל כך הרבה סרטונים על רחפנים. אני פה כי אני רואה שאתם דוחפים אותי, ובזכות הדחיפה הזו שלכם אני ממשיך לעבוד הכי קשה שאני יכול כדי להפיק עוד סרטונים ולסקר כמה שיותר מוצרים בשבילנו הישראלים, שבסך הכל רוצים להטיס דברים מופפים וליהנות מזה. אז שוב, תודה רבה על כל הלייקים שלכם, לכל הסרטונים. וואו, אני ממש מעריך את זה, ממש ממש ממש. אני הייתי צביקה ואתם יותר מוזמנים לעשות לנו לייק, גם על הסרטון הזה. יאללה ביי.